מהאות, כפיים, מי שחושב שהיא צריכה להיות בשלישיית הגמר. אוקיי, אני רוצה להזמין את דודו. מי שחושב שדודו בדיוק. דודו, אוקיי, אני הייתי שם אותך בבידוד בלי קשר, 14 יום. לא, שיהיה. אוקיי, יש לנו את... איך, איזה, וואו, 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 בואי. חברים, יותר רבותיי, אני רוצה... וואו, איזה כפיים, איזה כפיים. אוקיי, ו... תודה, תודה לך. ואחרונות חביבות, שלישיית הנשים אנגליה שנות ה-70. 70? כפיים. אוקיי, אז לפי הכפיים אני יכול להבין דבר אחד. סמי חזור, את בגמר, איפה מחיאות הכפיים? שלישיית הנשים, אתן בגמר, מחיאות הכפיים שלכם.